בשיעור הזה נעסוק בקריאת הטקסט לעומק, Close Reading, בקונטרסט, ניגוד, גם בליסטינג, רשימה, ברפרנס, התייחסות, ב-finding the difference, מציאת ההבדלים, וגם the cause and result. בואו נתחיל. אתן לכם זמן לקרוא את הפסקה הראשונה ולענות על השאלה: In what way are humans different from other animals? ננסה להבין את השאלה. In what way are humans different? אנחנו נוכל לזהות את המילה different. שונה, שונה. In what way? באיזה אופן? מה שונה? מי שונה? In what way? באיזה אופן different? שונים. מי שונים? Humans. אנשים. בני אדם. From other animals. מחיות אחרות. כאן בשאלה אתם צריכים להראות את השוני בין בני אדם, בין אנשים, לבין חיות אחרות. בהצלחה, אני אחכה לכם ונפתור יחד. בואו נפתור יחד. In what way are humans different from other animals? באיזה אופן בני האדם שונים מחיות אחרות? כדי לענות טוב נתחיל לקרוא מההתחלה. Humans are not the only animals that play games. שימו לב למשפט. Humans, בני אדם, are not the only animals. הם לא החיות היחידות. שימו לב לדמיון כאן שמודגש. are not the only animals that play games. פה אנחנו רואים דמיון בין בני האדם לחיות. אבל קצת הלאה, אנחנו פוגשים את המילה however, המילה however, אנחנו כבר מכירים. However, ניגוד. שימו לב מה כתוב אחרי הניגוד. However, humans are the only animals who use games to exercise their minds rather than their muscles. However, אבל, humans are the only animals. בני האדם הם החיות היחידות. פה ההבדל. הם היחידות who use games שמשתמשים במשחקים To exercise their minds, לתרגל את המוח שלהם, rather than their muscles, ולא את השרירים. אז התשובה שלנו לשאלה, Humans are the only animals who use games to exercise their minds. בני האדם הם החיות היחידות שמשתמשות במשחקים למוח שלהם. שונה מחיות רגילות. שימו לב להמשך. Rather than their muscles, זה שייך כבר לחיות, הם משתמשים בשרירים שלהם. עכשיו נמשיך, נמשיך לחלק שנקרא history, היסטוריה. אזמין אתכם לקרוא עכשיו את פסקה 2 ולענות על השאלה. List, list three reasons why Chinese chess is slower than Western chess. List, תמנו. מה תמנו? שלוש סיבות, three reasons. למה? בואו שימו לב, יש כאן ניגוד, slower than. אנחנו רואים פה השוואה וניגוד בין Chinese chess, שחמט סיני, לבין Western chess, שחמט מערבי. אתם צריכים למנות את שלושת הסיבות why Chinese chess is slower than. איטי יותר. אני אתן לכם זמן ואחר כך נפתור יחד. עכשיו נפתור יחד. List three reasons why Chinese chess is slower than Western chess. שימו לב, כדאי פה קודם כל למצוא את השאלה בחזרה בתוך הטקסט. וכשקראנו, מצאנו בדיוק את אותם המילים גם בתוך הטקסט. All this makes Chinese chess Slower than Western Chess. חזרה לשאלה. אבל פה אנחנו רואים All This, צירוף של כל זה. כל זה הופך את השחמט הסיני לאיטי יותר מאשר השחמט המערבי. All This, כל זה. על מה מדובר? בואו נלך קצת אחורה ונבין. הנה לנו הרשימה. נתחיל מההתחלה. It has different rules and pieces. יש לזה חוקים משלהם וגם חלקים משלהם. There is a boundary, a river, which make, makes entrance to the enemy camp more difficult. There is a boundary, יש גם גבול, a river, נהר, which makes entrance to the en enemy camp more difficult, שהופכת את הכניסה למחנה האויב לקשה יותר. עוד אחד. ואחרון, There are also more ranks than in Western Chess. There are also, שימו לב, יש כאן מילה של תוספת. There are also more ranks. יש גם דרגות רבות יותר than in Western Chess, מאשר בשחמט המערבי. אז הנה לנו שלושת הסיבות מדוע בעצם שחמט הסיני איטי יותר מאשר השחמט המערבי. עכשיו עוד שאלה. What is the difference between the Eastern culture and the Western culture? מה ההבדל בין התרבות המזרחית לבין התרבות המערבית? בשאלה הזו חשוב מאוד לשים לב למילה difference, הבדל. אתם בעצם מתבקשים להראות את ההבדלים בין התרבות המזרחית, Eastern culture, מול התרבות המערבית. Western culture, גם וגם. אתן לכם זמן לענות ואחר כך נפתור יחד. עכשיו נפתור יחד. What is the difference between the Eastern culture and the Western culture? מה ההבדל בין התרבות המזרחית לבין התרבות המערבית? היה חשוב מאוד בשאלה הזו להדגיש גם את התרבות המזרחית, לתאר אותה. ואחר כך להבדיל אותה מהתרבות המערבית. בואו נעשה את זה. נקרא יחד את המשפט האחרון. The East emphasizes calm, patience, and order. המזרח מדגיש calm, רוגע, patience, סבלנות, and order, וסדר. עכשיו נבדיל אותה מהמערב. שימו לב. Western culture On the other hand, ביטוי של שונות, On the other hand, מהצד השני. values, speed and quick moves. מעריכה מאוד, speed, מהירות, and quick moves, וגם צעדים מהירים. וכך בעצם, אם עניתם גם את הצד הזה מול הצד השני, קיבלתם את התשובה הנכונה. עכשיו אבקש מכם לקרוא את פסקה 3. ולענות על שאלה הבאה: Fill in the cause and result chart. פה אתם מתבקשים לענות על טבלת סיבה ותוצאה. הטבלה הזו מבקשת ממכם שתי סיבות שבעצם מובילות לתוצאה אחת. כדי לענות טוב על שאלה כזו, אני ממליצה לכם לקרוא את התוצאה וגם למצוא אותה בתוך הטקסט. באותה אזור שתמצאו את התוצאה בתוך הטקסט, שם גם בוודאי נמצאות הסיבות. אתם תקראו, תענו, ואחר כך נפתור יחד. עכשיו נפתור יחד. נתחיל קודם כל ממציאת התוצאה בתוך הטקסט. שימו לב, מופיע כאן religious leaders disapproved of chess. מנהיגים דתיים בעצם לא אהבו, לא קיבלו את השחמט. זו התוצאה. עכשיו נצטרך לחפש את הסיבות. שמתם לב שהמשפט הזו מתחילה במילה therefore, therefore זה לכן. הרבה פעמים אחרי therefore אנחנו מוצאים את התוצאה. גם המילה in addition הופיעה במשפט הקודם. In addition, בנוסף. אתם זוכרים שאתם התבקשתם לענות על שתי סיבות, אז in addition, כנראה יש כאן עוד דבר. עכשיו נקרא קצת אחורה עוד, ונמצא את הסיבה. שימו לב: To a religious man it was clear that someone who spent hours playing chess would have less time for studying holy writings. הנה לנו סיבה. למה בעצם המנהיגים הרוחניים לא אהבו את השחמט? הם ראו את זה כבזבוז זמן, כי מי שמשחק שחמט בוודאי לא יהיה לו זמן לכל מיני כתבי קודש ולכל מיני תפילות. סיבה אחת. עכשיו הסיבה השנייה, In addition, בנוסף, A game like chess could lead men to gambling. משחק השחמט יכול להוביל גברים להימורים. עוד חשש, עוד סיבה שהובילה לתוצאה שה-religious leaders disapproved of chess שהמנהיגים הרוחניים, המנהיגים הדתיים, לא אהבו את משחק השחמט. עכשיו אזמין אתכם לקרוא את הפסקה הרביעית ולענות על השאלה: Why was chess called the royal game in the 15th century? Why? למה? אנחנו מחפשים סיבה.

Nothing could stop the game's popularity. However, שוב ניגוד, ניגוד מה שהיה בפסקה 3. אבל שום דבר לא יכול היה לעצור את הפופולריות של המשחק, אפילו לא המנהיגים הדתיים שפגשנו לפני כן. In the 15th century, שימו לב, יש לנו כאן חזרה לשאלה, עוזר לנו מאוד להתמקד בתוך הטקסט. In the 15th century, it became the royal game. במאה ה-15 זה הפך להיות משחק המלכים. זה עדיין לא הסיבה. אנחנו נצטרך עכשיו להמשיך לקרוא כדי למצוא את הסיבה. It was a favorite of the kings of England, Spain and of the emperors of Russia. It, למה מתייחס it? It מתייחס אחורה ל-Royal Game. It was a favorite. זה היה משחק מועדף. of the kings of England, של מלכ מלכי אנגליה, ספיין, ספרד, and of the emperors of Russia, והשליטים הרוסים. מכיוון שאלה כולם היו מלכים ושליטים, נקרא chess גם the royal game, משחק המלכים. עכשיו נסיים את שיעור 2. עסקנו ב-close reading, קריאה לעומק, בקונטרוסט, ניגוד, ליסטינג. רשימה, רפרנס התייחסות, פיינינג דיפרנס מציאת הבדלים וגם קורס וריזלט סיבה ותוצאה. עכשיו נלך לשיעור שלוש.